שלום לכם צופים יקרים, כאן עידו, ואני בעוד פרק של סקייבלוק. אתם יודעים מה? אני אעצור שנייה, אני כנראה אקרא לרוי וימשיך. רק שנייה. טוב, סליחה על זה. אני רואה שרוי לא יכול לענות, אז בינתיים אני אצלם. אוי נו, איזה לאגים. מה זה? מצטער על הלאגים האלה. וואו. שלום לכם צופים יקרים, כאן עידו. אני עכשיו אעשה שואו קייס על הסנפשוט של 182. מרקט. אוקיי, רק שנייה. מרקט. הנה, יש לי כאן את העולם. מה שנקרא, הכינותי מראש. סתם. אוקיי. איזה לאגים מלא. טוב, אז בגלל שהסנפשוט לא יצא מצטער על הלאגים האלה אתמול וגם לא שלשום. עכשיו לא מגיב לי, שנייה אני להכיר אותו וחזרתי, אוקיי. הנה. כן, היה לי זמן להכיר אותו. כאן זה המרקט, אני רק אמכור כאן את המלון בלוקס האלה שיש לי. שום דבר חדש. אם זה יזוז. כן, יש מדי פעם לאגים בשרת הזה. מה זה? אוי, נו באמת. סליחה על זה. אוקיי, אני רק אחזור לסקייבלוק. הנה המרקט. זה. ב-achievements. כאן נגיד העץ נראה שונה. ומי הנה, יופי. iron pickaxe. עכשיו נחזור diamond pickaxe. יס. stone pickaxe. ל-enchanted כמה צ'יקנס. אתם יודעים, נכין את זה. אחרי זה אני כבר אקח את זה. עץ. אירנווד, יופי. אוי נו. אני אקח קוקובנס ואמכור. עכשיו נכין. רפטינג טייבל. רגע, מה זה? יש כאן גם פקודה חדשה. פליי. סאונד. צריך פלייר, נו. 34. הפרק אני אתן את ה-IP של הסרבר בדיסקריפשן, אם תרצו תצטרפו אלינו ותכתבו, רגע, קודם כל תכתבו לי בקומנטס אם אתם מצטרפים, וכמובן זה שרת אתם קוראים את השם שלכם במיינקראפט ואת הסקייפ שלכם, אני אוסיף אתכם ואז אני אולי אתקשר אליהם ותוכלו אולי לשחק איתנו. לא מבטיח שום דבר, אבל יש מצב. וואו, גודלים מהר. אפשר לעשות בון מיל? כן, אפשר. Need few of this. Now game on zero. אוקיי. נו. יופי, achievement. עכשיו אני אוכל לראות אוקיי. את זה. אפשר עוד אחד. build not chapel. טוב, 3, צריכים 5, סבבה. ניקח את אלה, אחרי זה נשתול אותם מחדש. יפה, אני רואה שגם צמחו כאן עוד בזמן כזה. וואו, הם צומחים ממש מהר לכתום. מתי שהיה לי פרוץ אז אני שיחקתי בסקייבלוק עם עוד כמה חברים, והם עשו, לפני שאני הצטרפתי, הם עשו מין מכונה כזאתי של רדסטון שמורידה את כל הקוקובינס. יש מצב שגם אנחנו נעשה, אם יהיה לנו את כל המשאבים של רדסטון בשביל לעשות, אנחנו גם נעשה, כנראה. אבל רק ל4 דקות, כי נוטריפל לא כזה משהו. אתם יודעים מה? צריך לשנות את הנוטריפלס שהם יהיו יותר פאוורפולס. shut up, אוקיי. בדוג. עכשיו
כן, אז... רגע, אוקיי, טוב. שנייה עצר. חזרתי? כן, רק אוקיי, הכנתי לי זה היה צ'סט בעיקרון, בשביל לשים בה את כל הקוקובינס. כמו שאתם רואים, מוג'אנג לא שינו יותר עד עכשיו, רגע. בסנפשוט שלי. עכשיו אני אלך למכור את זה. חוץ מהשיפמנט וואו, הזה, אני די בטוח שאין אותו ל-181. די בטוח. אוקיי. זה חדש ל-182. אתם יודעים מה גם, קוקובינס. אני עד לפני כמה זמן קצת נוב בזה, אני יודע. אני לא ידעתי איך שמים סנפשוטים בשביל לנסות אותם, אז עכשיו אני אראה לכם. יופי. יש לי 322, עכשיו נלך לווארפ. קזינו. יש כאן קזינו כזה שאפשר בו, להמר בו ולזכות בדברים. רוי קיבל את החרבזות שרפנס 5 מהקזינו. טוב, אז באים לכאן, לג'וקבוקס הזה, ומנסים, זה עולה 100, מנסים לשבור אותו. הנה, עכשיו זה יפעיל. כמו שאתם רואים בצד ירד לי 100. No luck this time. עוד פעם. עכשיו כאן. משהו טוב, משהו טוב. אקספרינט. נו. משהו כזה. פעם אחרונה. לא יודע מה כתוב כאן. סנפשוט. אוף. אתמול יצא לי מלא דברים טובים, היום כלום. אוף אולד, אלפא מיינקראפט. מי זה? לא לענות. אז כאן. סליחה על זה. אני משתמש בכל... אפשר לקנות כאן. איירון בלוקס. סט אוף איירון בלוקס. אני מושג מה זה. טוב. נחזור, לא. מ-1-1-1-1. התחלתי לשחק מ-1-5 אותה. היינו עוד קוקובינס. יופי. אפשר ללכת לחווה. מה זה? יואו, אני זוכר את זה. אוקיי, ופשוט לשים כאן את כל הקוקובינס שיוצאים. יואו, אני זוכר את זה, יואו. אוף, אין לי מלון בלוקס. אין בזה הייתי כלום. אוכל. תסתכלו על זה. אל תחצו על אסקייפ, אלה אם אתם רוצים לצאת. כן, אז ככה פשוט אפשר לצאת. עכשיו, אני רגע אלך שוב לווארפ מרקט ויבדוק שמה כמה עולים כל הרדסטון סטאפ שצריך בשביל להכין את זה. ואם בכלל אפשר למכור את כל הדברים. בשמאלי מניחים. לא כאן. זה הבלוק היחיד. וואי, איזה נודניקו. ערבוב של קובליסטון. לא כאן, הנה, כאן יש רדסטון אור. הולי שיט, וואי, איזה אחד. אימא. יש כאן. אחד. יופי. אי אפשר להרוס. איפה זה? נו, איפה הוא? מה זה? מי היה מאמין? הנה. שממה שראינו מקודם, זה לא האור עצמו, זה הרדסטון. מי היה מאמין? יש ווט. אני אעשה. אנשים בלי אלפות. יס. נקווה למשהו טוב. אם אתם לא יודעים מה זה ווט, אז זאת ההזדמנות שלכם לדעת עכשיו. נו, פתח כבר. כי אני התחלתי לשחק רק מ-152. כן. שנייה. זה האתר. אוקיי. רגע שזה יטען. חזרתי. כן, זה האתר, אז כאן צריך ללחוץ על זה. what the fuck, כמו שראינו קודם. מיוזיקל. זה כנראה זה. קט. הנה החתולה. disconnected by boat. server. הנה. outdated גלאס. הנה. עכשיו זה טוען. כאן מכניסים את השם. ו-vote for this server. עכשיו. לסגור. קיבלתי גרס. גרס אולי? כן, קיבלתי גרס. 7 גרס. גרס זה טוב לקבל כאן. שווה אם יוצא. קריפר הד. אין לי מה לעשות איתו. הנה, יש כאן. זה כנראה הסרבר האב של הסקייבלוק או משהו כזה. לא הייתי כאן עוד. יש כאן פרקור אולי? לא, פרקור זה במקום אחר. Welcome
2. שם 3 סקיינבלוק. סטארט אוף רייט. טוב שיהיה. אני אחזור לאלס שלי. עכשיו, יש לי משהו הישג של הפמפקין לעשות? כן, פמפקין פאנץ'. כמה יש לי כבר? 12, 13, 14. וואי, יש לנו וויץ' ב-XP פארם. Let's go and take him down. היא כנראה עוד למעלה. חכות עד שהיא תרד. שלום. נו, ביי. ביי ביי. היא שמה. כמובן שכאן. עכשיו. זה דפוק, אני רוצה שלי. הנה, כנראה כבר נדע. נחזור למיינקראפט. אוקיי. כבר 10 דקות? נו. כמה זמן? טוב, לא חשוב עכשיו. אני אקח קצת פוטטות וקרot וכל דברים האלה. אין לי. סנפשוט הראשון. וואו. איזה לאג. עצבן אותי שיש לי לאגים. צריך לטפל בזה. בסרטון עצמו כנראה לא יראו את זה, אבל אצלי זה עכבר כזה נעלם וחוזר במהירות, וזה מה זה מטריד, כאילו קופץ כזה. וסידס יש לי. לא, אבל אין כאן את המיינקראפט. זה כבר היה רק מ-1-4. והנה אחרון. טוב, נדע ככה. אוקיי. עכשיו הסתכל. בוא נראה אם הוויץ' הזאת ירדה כבר. איך עוד לא השמנה? כמה זמן לוקח לך? יבא. סקלטון. שקט. זומבי. נראה כאילו ירדה. נראה אותה במינימאפ. סקיל יש. לא חשוב. נו, כמה, איזה לאגים. אוקיי, נחפש אם יש לי פמפקין. זה אחד לא, שמונה. לא יכול לנו פמפקין. מלא קרות אבל. אז בדקנו את זה. אוקיי. זה היה כל היום. מה? מישהו כל הזמן גונב לי. כנראה הרוי הזה. ככה כמה אני אעשה לך. אוי, מעניין אם הוא פה, בטח לא אבל. לא, הוא לא פה. shut up. בדוג. לא, זה לא הגיוני. כנראה סנפשוט של 1.8. חזרתי. אפשר להוסיף אני אעשה לכאן בון מיל על כל הקוקובינס הצהובים שיהיו מוכנים. רביט ואת הרביט עצמו ואת הגרובלין הזה, או גרובליון, איך שלא קוראים לזה, היצור הזה עם העין. אוקיי. זה היה כל היום. תכתבו לי בקומנטס נושאים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, כמובן כי לא יודע, דברים שמעניינים אתכם שאתם רוצים שידברו עליהם. טוב, כמובן. זה היה כל היום. נראה לי... נו. זה היה כל היום נראה לי.
אוקיי. וזהו. אני רוקד. שם ישן. רוקד. ובינגו. אין לי חיים. כאן אפשר לשמור הכל. רגע. ואני אחזור כשאני אסיים להוריד. אוקיי, סיימתי. יצא לי 2 סטאקים ו7. עכשיו... וזהו, אוקיי, עכשיו ניקח את זה פה. חזרתי. פשוט עוצר את זה כי זה סתם מבזבז זמן. ואמכור הכל פה. אוקיי, יש. עכשיו, וואפ. קזינו. לא לזוז 3 דקות. 3 שניות. אוקיי. לך אתה מפה, עכשיו תורי. קישט. כלב רע. סיימת? יופי. יש! מה? לא! פעל לי מקודם 3 גולד בלוק. סטוק. נו. מניאק. רק לי אין מזל, אה? תסכים איתי מקסיקני. טוב. נו, הוויץ' כבר נפלה. הכלבה הזאת. איך עוד לא? מה? היא גם לא במינימפ. הנה. מה היא עושה שם למעלה זאת? עצבנת אותי. אוקיי. עכשיו... אתם יודעים מה? חייבו להרוס את זה. אחרי זה אני לא יודע אם זה בלוק כדאי לעשות. טוב, כאן צילמתי. נראה לי שזה הכל היום. היה פרק נחמד, עשינו קצת פארמינג. שמנו קוקובינס, מכרנו, התעצבנו בקזינו וכולי. אוקיי, בואו נראה אם הוויץ' נפלה כבר. כלבה שמנה. לא, עזבו. טוב, לייק, סאב, קומנט, כל הדברים האלה, כבר יודעים. יאללה ביי.